תשמע, כן. הבוקר אנחנו עם הזירה הרותחת של הבחירות המוניציפליות. כן. תגיד, על רמת גן, קראת? זה סיפור ענק על רמת גן. חבר הכנסת לשעבר כרמל שאמה החליט הרי לרוץ לרשות עיריית רמת גן אחרי שהוא לא הצליח להיבחר לכנסת, ואתמול הוא פרסם את רשימת הנכסים שלו במסגרת השקיפות הציבורית. אתה לא מאמין, הבן אדם עם 10 דירות. 10 דירות, זה משכורת של חבר כנסת, זה פשוט מדהים. יפה. והבוקר אנחנו כמובן נהיה עם כרמל שאמה וגרסתו להצהרת הנכסים הזו. אני רגע מיד אקרא לו, הוא בדיוק בכנס ברמת השקמה. מה אתה אומר? פה צמוד לספארי, רגע שנייה. כן. כרמל, פה, לא שמה. מיד כן נפנה לחבר הכנסת לשעבר כרמל שאמה הכהן שמתמודד על ראשות העיר רמת גן. תושבי רמת שקמה יקרים, אם תבחרו בי, כן, אני מבטיח לא עוד קרוב לקרנפים בספארי, אנחנו נוציא את הברווזים מהפארק הלאומי, לאזרח הקטן כבר לא יחרבן עוד על הראש. כרמל שאמה, בוקר טוב, כרמל שאמה. שמע, כן אדוני, אתה פשוט מפריע לי באמצע כנס קריטי, אם תוכל... זה כנס בחירות? איזה בחירות? תגיד, זה אספת דיירים לאישור תמ"א 38 בבניין שלי. אני אמרתי לך שזה קריטי ולא שטויות. לא, אבל כרמל שאמה, קראנו בארץ על כמות בלתי רגילה של דירות שיש לך. אתה מוכן להסביר לנו איך עורך דין רגיל מן היישוב, חבר כנסת עם משכורת די רגילה, מגיע לכזו כמות של דירות? אנשים לא מצליחים לקחת משכנתא היום לדירה אחת ולך יש 10 דירות. לא, תשמע, תראה חביבי, אני בביזנס הזה הרי לא מהיום, כן? אני פיתחתי שיטות נדל"ניות ייחודיות לרמת גן, אל תהיה... אוקיי, אז מה הסוד? אני אגיד לך, זה פשוט מאוד. אני הייתי רוכש דירה מהעיראקים, דואג ככה באמצעים טכנולוגיים מתקדמים ביותר, שגם היום אגב הם חסויים, להסיר את הריחות של העם בה, וככה משביח את ערך הנכס במאות אחוזים. תבין? מוציא את העם בה ומשביח. מה אתה אומר? זה הסיפור? תן קרדיט חביבי, עזוב אותך מכמות דירות. מה? איך אני תמיד אומר? אל תשאל כמה, תצביע שמה. כרמל, רגע, אני רוצה להבין, אבל אתה מחזיק בדירות שעומדות בפני השבחה. פרויקטים של פינוי-בינוי במאות מיליוני שקלים. מתמודד באותה עת לרשות העיר רמת גן. עכשיו, אין פה ניגוד עניינים? להפך, זה מטפל לי בול בעניינים. אבל בוא, עזוב אותי. תסתכל על התושבים שנמצאים ככה צמוד לספארי. בדירות ככה קטנות, צפופות, מסריחות. למה לא להעלות אותם לקומה 20 במגדל? כן. אם עכשיו לא רק תריחו את היפופוטם, יהיה לכם גוד ספוט עליו, תוכלו גם לראות אותו מלמעלה. כן, אולי בוא באמת נתעכב על הנקודה הזו. מה אתה כראש עיר של רמת גן תעשה למען התושבים? מה אתה תעשה למען התושבים? טוב מאוד, אני שמח וחשוב מאוד ששאלת. אני אישית מאמין שעניי עירה קודמים. עניי עירך. צודק, אני פה אנקד לי בדף מסרים, רגע אחד. תשמע, בכל אופן, אני מתכוון להחזיר את הסדר לעיר באמצעות סיירת חדשה שהקמתי. סיירת? בהחלט. היחידה לסיוע ביטחוני ויישום חוקים, או בשמה המקוצר, יחידת סביח. כן, יפה, טוב. ובמקביל אנחנו גם נלאים את אלוף שדה ונהפוך אותו למחלף אגרה כזה. כל נהג שעובר פשוט ישלם אגרה בבוקר, ומהיום זה. מה? אתה לא יכול לעשות דבר כזה, מה זאת אומרת? אדוני. אתה לא יכול. אדוני, אם יונה יהב יכול לקחת ארנונה על אסדת גז 90 קילומטרים מחיפה, אז אני יכול להלאים מחלף. ואלה כל התוכניות שלך. אתה צוחק? חביבי, יש לי פה תוכניות מפה ועד הודעה חדשה. רגע, הנה. יש לי פה את תוכנית רמת גן 2000 לפינוי-בינוי בדירה מספר 2 שלי. והנה תוכנית תמ"א 38 בדירה מספר 4 שלי, שזה גם כולל תוספת פנטהאוס. אני חושב שאנחנו הבנו. בדירה מספר 7 שהיא גם שלי, ויש לי כאן טופס הרחבה אוקיי, כרמל שאמה, בוא תארגן את כל הדירות שלך. לא, אני חושב שהבנו את רוח הדברים, שיהיה חג שמח והמון המון בהצלחה בבחירות הקרובות. אין בעיה, חביבי, ולא לשכוח את סיסמת הבחירות המנצחת שלנו, אל תהיה אמה, הצבעה, כרמל שאמה.